קוראים לי אסי כהן, אני בן 31, אני קר בבת ים. יום אחד אני יושב במשרד, מול המחשב, מגיעים אליי חבר'ה מבנק מרקנטיל. אומרים לי, בוא תפרסם את הבנק שלנו. מה הקשר בין אסי כהן לבנק, שאלתי אותם. אמרו לי שגם הם לא מבינים, אבל זה הולך להיות משהו בינלאומי. נכון, אנחנו במרקנטיל חסכנו על סלבריטי אמיתי, אבל בזכות זה פיתחנו את מרקנטיל מקס, התוכנית שחוסכת לך עד 2,000 שקלים בשנה מעמלות ומריביות, למעבירי משכורת של 5,000 שקלים ליחיד או 7,000 לזוג למשך שנתיים. מרקנטיל, בנק לאנשים שלא אוהבים בנקים.